תזכורת היום יום התייחדות עם הרב צוקרמן בשעה 3:30. המשך הקדמה בענייני לשון הרע, הקדמה שלישית, שביעית, שבע מעצורים. לשון הרע לטולט מותר רק בקיום כל התנאים הבאים: אחד, ראית בעצמך את הדבר או שמעת מאחרים ואימתת את הדברים. שתיים, אם בטוחה, את בטוחה שנעשה מעשה לא ראוי על פי דין. שלוש, כבר ניסית להוכיח את המדובר בלשון רכה. ארבע, אל תגזימי ואל תשמיטי פרטים המשנים את התמונה לרעה. חמש, היזהרי שלא ייגרם נזק למדובר יותר ממה שמגיע לו על פי הלכה. שש, אין לך דרך אחרת לתועלת העניין בלי לספר את הגנות. שבע, כוונתך היחידה היא לתועלת ולא מסינה או מכל סיבה שהיא. שימי לב שאינך נגועה באותה התנהגות. אם כן, שבע התנאים האלה מבוארים בחפץ חיים בסוף הלכות לשון הרע, וגם בסוף הלכות רכילות, אלא שם הוא מוריד שניים: כבר ניסית להוכיח את המדובר, ראית בעצמך את הדבר. התנאי הראשון שהוא ראה בעצמו ולא על ידי שמיעה מאחרים, או אם הוא שמע מאחרים הוא אימת את הדברים. אימת זה כמו ראה. מה זה משנה אם הוא ראה או מישהו אמר לו פחד הרוע או בירר? למה? תשובה: כי על השמיעה איך הוא יכול אסור לו להאמין? מותר לו רק לחוש. אומרים לך ישעיהו מפלוני, הוא גנב, אסור להאמין, אבל מותר לחוש. מה זה לחוש? זה לנקוט באמצעים מתאימים, כמו גדליה בן אחיקם שאמרו לו שרוצים להרוג אותו, אומר שקר אתה אומר, והרגו אותו. הוא צדק, אסור היה לו להאמין, אבל היה צריך להגביר את המשמר. שאלה שיש לברר: ומה אם אני מספר ואני אומר שאני לא בטוח, שמעתי את אחרים, לא אימתתי, אז למה אתה מספר? אני מספר לגדליה בן אחיקם ששמעתי שאולי רוצים להרוג אותו, אז מה? פעם מישהו אמר לי, כתב לי מכתב: אני טייס, אני אגנוב מטוס מלוד ואתרסק על ביתו של ראש הממשלה כי הוא לא יודע מה, בוגד. נכנסתי ללחץ, עברתי לשב"כ, אמרו לי: אנחנו מכירים אותו, הוא מטורף. איך הייתי בטוח? לא הייתי בטוח.
לא אמרתי שאני בטוח. העברתי את המכתב, תעשו מה שאתם רוצים. אז יכול להיות שאם זה דבר חשוב, ואני אומר שאני לא בטוח, אז זה יהיה בסדר. קושיה הפוכה. כשאני מספר לאדם השני, מותר להיות בטוח? לא. אסור להיות בטוח. אז זה מעליב. זה לא מעליב. אתה לא בטוח מהשני, אז זה נקרא שאתה צדיק. אבל אם לא בטוח ממך, אז זה מעליב. אסור לו להיות בטוח. אפילו אם אני בטוח, אני ראיתי, איך הוא יכול לדעת? ולכן, אבל מה יהיה הדין אם אני יודע שהוא יאמין מה שאני אומר? האם מותר לי לספר או לא? כי אז אני מכשיל אותו שהוא יאמין. יש שני דינים, לשמוע, להאמין, או לקבל. יש מצבים שמותר לשמוע, אסור לקבל. אז מה יהיה הדין במקרה כזה? למה הוא יאמין לי? כי אני אדם חשוב, בר סמך. שאלה חשובה. חפשו לבד את התשובה. כמובן, יש אולי פתרון. שאני אומר לו, תראה, אני אומר לך, אבל אל תאמין לי. מה, אתה עושה צחוק ממני? לא נעשה. דבר שני, את בטוחה שנעשה מעשה לא ראוי על פי דין. צריך מאוד להיזהר. אתה מכיר את כל ההלכות? אתה מכיר את כל הנתונים הסביביים? אחד הלך בלוויה, הולכים, עוברים על יד חנות הציצים, רבי לוין קונה הציץ. מה זה? ביררו. אדם הייתה לו מחלה מדבקת, בבית החולים שורפים כל מה שיש לו, כולל התפילין. אמר, אסור לשרוף תפילין, אמר רבי לוין, חייבים לשרוף הכל. ואם אני אקבור, אין בעיה. תנו לי, אני אקבור. לא, אתה קובר פה. איך אני קובר פה? לא מעניין אותנו. הלך, קנה עציץ, קבר בפנים, והלך. אתה רואה? אתה... נכון. אי אפשר, אסור לקנות עציצים באמצע הלוויה. אבל אתה לא יודע את כל הפרטים. שיזהר מאוד, אומר חפץ חיים, שלא יחליט תכף את העניין בדעתו לגזל ועושק או להזק וכל זה בזה, רק יתבונן היטב את עצם העניין, אם הוא על פי דין בכלל גזל או הזק. אתם שמים לב? הוא מביא דברים בין אדם לחברו. אף על פי שגם בין אדם לשם. יכול להיות לתועלת. איזה תועלת? איזה לתועלת לשומע? לא, איזה, הוא במסעדה שלו לא קשר. אז יש הוא בן אדם לחברו. יכול להיות תועלת. להזהיר אנשים. איזה עזיר? שלא ללמוד אצלו, זה שוב בן אדם לחברו. לא. אל תלך אתה בדרך הזאת. הוא עושה דברים כאלה, אל תלך בדרך הזאת. מורכב. אבל יש דוגמאות. משנה יומה, בית אבטינס ובית גרמו, אלה לא הלכו נשותיהם מבוסמות, והוא לא רצה ללמד את ה... דברים שידע. לשון הרע. הוא לא רצה. והמשנה אומרת, על אלה נאמר, זכר צדיק לברכה, אבל זה נאמר, שם ראשי מרקה. ואיך הם מספרים במשנה לשון הרע?
תשובה, ובתורה אין לשון הרע. אין לשון הרע על אברהם ויצחק ויעקב ודוד ומי מלא. כל הספר מלא לשון הרע. לא כל הספר מלא, מדי פעם יש איזה לשון הרע. תשובה, זה לתועלת. אל תעשה דברים כמו שעשה פה, אני יודע מה, יעקב אבינו, שכעס על רחל. אל תעשה דברים כאלה. לכן זה נקרא לתועלת שלא אלמד. תנאי רביעי, שלישי, כבר ניסית להוכיח את המדובר בלשון רכה. אולי זה יעזור, אולי יוכל להועיל לו וייתן על ידי זה את דרכיו. אם לא ישמע לו, אז יודיע לרבים את אשמת האיש הזה, מה שהזיד על רעהו. שוב על רעהו. כלומר, צריך להוכיח. אם היית מוכיח, אולי היה מועיל. אז יש נתיבים אחרים. במגמרא, בסוגיה של שונא את חברו וכולו, הוכיח. כתוב בספר אהבת חסד בסוף של החפץ חיים, לקט מהרב יונתן וולינר, אין בדורנו מי שיודע להוכיח. זה לא שאתה פטור מלהוכיח, אתה חייב להוכיח, אבל אתה לא יכול להתיימר לומר אני יודע להוכיח שאו זה. אבל יש אדם בכלל, הוא לא רוצה לקבל תוכחה, חבל על הזמן. עיין לקמן סיף זין, אומר החפץ חיים. דלת, אנחנו משאירים הרבה דברים פתוחים כדי שתלמדו. אל תגזימי ואל תשמיטי פרטים המשנים את התמונה לרעה. בוודאי. זה... אז זה הולך לספר הזה. לא יגדיל העוולה יותר ממה שהיא. הוא מגדיל. זה כבר לא לשון הרע. זה כבר מוציא שם רע. או שמשמיט פרטים. המלמד אומר לי, כן, מה? תלמיד בכיתה הכניס לשני אגרוף בפנים. איך להניש אותו? אמרתי, ומה שני עשה לו? כלום. ומה שני אמר לו? אמר לו, אתה גוי, כי הוא עלה מרוסיה. אז מה אתה רוצה? אגרוף בפנים זה פחות מאשר לומר לו, אתה גוי. באמת. אתה פרטים. שיכוון לתועלת. וכמו שנבער, ולא ליהנות חס וחלילה מהפגם ההוא שהוא נותן בחבריו וחברו, ולא מצד שנאה שיש לו עליו מכבר. רגע, אבל הוא עושה דבר טוב. מה הדין? מי שעושה דבר טוב מתוך כוונה רעה, זה רע. דוגמה, למה, אומר הרמב"ם הלכות תשובה, למה נענשו המצרים שעינו אותנו? הרי השם אמר לאברהם אבינו, גרות ועבדום ועינו, אבל הוא לא אמר לשם ייחוד קדושה וריחוד שכינתה, הנני עומד לענות אותו כדרתי וזה. הם עינו כי הם רשעים מרושעים. ולכן כתוב כמה פעמים שהקדוש ברוך הוא כועס על עובדי עבודה זרה על מה שעשה לנו, אף על פי שהשם גזר שיקרה לנו, שיקרה חורבן בית ראשון דרור הנשי. שש, אין לך דרך אחרת לתועל את העניין בלי לספר את הגנות.
ודאי. כשהיה סנהדרין יהודה לפעמים עמוד א', מסכת מפורסמת, איך יש הוכחה משם? חידה. כל מי שלא יודע מסכת סנהדרין, אנחנו מאחלים לו הצלחה בישיבה אחרת. מה על אחן? יהושע בן נון שאל את ריבונו של עולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה נופל על פניך? חטא ישראל. אמר לו, מי חטא? אמר לו הקדוש ברוך הוא, וכי דילטור אני? אני מדבר לשון הרע? לך, תל גורלות. אבל גם גורלו זה על פי השם, נו ודאי. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה להיות ישירות דילטור, יש לך דרך אחת. איך כתוב פה? אם הוא יכול לסבב את התועלת הזאת גופה ביצה אחרת שלא יצטרך לספר את העניין השונה. אחרון, וזה היה שביעי. אה, לא. שלא ייגרם נזק למדבר יותר ממה שמגיע לו על פי הלכה. שלא יסובב, יסובב על ידי הסיפור, איזה כלל נזק יותר מרפי הדין. אילו הוא עד עליו באופן זה, בבית דין, וכו'. כי לא מגיע. הכל ברור. חוץ משאלה אחת. אפשר לדעת אולי מאיפה החפץ חיים יגריל כל זה? איפה כתוב בגמרא, אמר רבי אבא בר דב, לשון הרע לתועלת מותר? בסדר, שיבת נעים, אבל האיקרא דמילתא, חלק מהתנאים הוא מביא בשם רבינו יונה, או מספר שערי תשובה, או מתוך פירושו על בבא בתרא. פרט זה, פרט זה. אבל העיקרון, האם מותר, זה מצווה גדולה, להציל את החבר. וכי עושים מצווה גדולה על ידי עבירה? קושיה. כן, מה הוא רוצה לומר? מה שאתה רוצה להזכיר עם גדליה, לא צריך לחשוש. גדליה צריך לחשוש, נו. זה מכות, צריך לומר לשון הרע לתועלת. בגלל, כן. סיפרו לו, זדקו. אז אולי יגידו לך, זה פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה איסור לשון הרע. אבל בשביל שדנו בזה. כי לשון הרע שקול כנגד שפיכות דמים, כל דבר זה, וזה וזה. אפשר לומר פיקוח נפש. כן? זה לא לשון הרע. זה לא? זה מבטל את הלשון הרע, זה לא לשון הרע. אם זה לתועלת, זה לא לשון הרע. איפה זה כתוב? בגמרא? אתה ממציא דברים. פשוט, אם זה לתועלת, נעקר כל הרוח פה, זה לא רע. קוראים לזה סברה. כל מה שהחפץ חיים כתב פה, מסברה. זה לא נקרא הולך רכיל. זה לא מתחיל, זה לא נקרא לשון הרע. אלא זה שם לשון הרע, כמו שאומרים על המדנים. לא צריך שום מקור לדבר הזה. הרבה כשהספר הזה יצא לאור, יש זלזלו, כך מדורו, מה הוא מילא ספר שלם, אסף פה, אסף שם, הספר הזה, זה גאונות עצומה. הוא היה גאון עצום, גם משנה ברורה זה גאונות עצומה.
גם ביור הלכה, גם שרת, כל זה גאונות עצומה. זה סברה. אין לזה מקור. לא בגמרא, לא בראשונים. הרמב"ם עשה, חפץ אסף, קצת מהגמרא, קצת מהרמב"ם בסוף הלכות דעות, קצת מרבינו יונה בשערי תשובה ועוד, אבל זה סברות עצומות. אז יש אמרו הפוך מחכמי דורו, סתם אומר סברות, ממציא הלכות על פי סברות. התקפה הפוכה. רב, זה לא לשון הרע? מה? מה שהם אמרו עליו. אה, זה לא. למי יש אביי? זה ויכוח של תורה. כי אם אביי מקשה על הרב, לשון הרע. כי אתה טוען שאמרתי לו נכון. וזה לא, זה לא לשון הרע. חברים, ידידים. זה בסדר. לא אמרו דרך זלזול, אמרו. אמר סברות. אז אי אפשר על פי סברות לחדש דברים. ולא אפשר על פי סברות לחדש דברים. אחרת איך נחדש? הכל מחדשים על פי סברות. יש סברות כמו י' ג' מידות שהתורה דרשת בהן. יש סברות. למה לקרא סברה? עד כאן שלושת ההקדמות. הקדמה הראשונה, משפט מנצח, המידי עצמר במקום המדוברת. הקדמה שנייה, סוגים של לשון הרע. רכילות לשון הרע מוציא שם רע, שם לתועלת. עכשיו נתחיל 40 השאלות עם התשובות לבנות. אבל זה גם טוב לבנים. עד כאן.